שעה 6:29 בבוקר החלה מתקפה רצחנית וחסרת תקדים על יישובי הדרום של מחבלי החמאס והספסוף שהצטרף אליהם. מתקפה זו כללה ירי של אלפי טילים ורקטות אל על כל רחבי הארץ, פלישה של אלפי מחבלים לעבר יישובי הנגב המערבי, טבח של אזרחים רבים בהם תינוקות, ילדים, קשישים, נשים וגברים. אירועי יום שחור זה הביאו למותם של כ-1,200 אנשים, 4,500 פצועים, 250 חטופים ו-101 מהם עדיין מוחזקים בשבי החמאס בעזה. בתגובה למתקפה נפתחה מלחמת חרבות ברזל או מלחמת ה-7 באוקטובר. כבר שנה שלמה שהמלחמה נמשכת. עוד רבות יסופר על הקרבות הקשים, על גבורת הלוחמים, סיפורי ההקרבה והערבות ההדדית של כוחות הביטחון והאזרחים שחרפו נפשם בניסיונותיהם להציל ולסייע. במלאת שנה למלחמה אנו מתכבדים יחד להתפלל להשבתם של כל החטופים, כל השבויים והנעדרים, ולהחלמתם של כל הפצועים, להתייחד עם זכרם של הנרצחים והנופלים, להוקיר את גבורתם של אנשים אשר לקחו אחריות כדי להציל חיי אחרים, לעתים במחיר חייהם. אבל בבקשה, תשלח משטרה. אני שולח עכשיו, ממי, תהי רגועה, תשארי איתי על הקו, אל תנתקי ממני את הקו, טוב? תהי בשקט. תהי בשקט, ממי, תהי מחוצה, יובלי בת שלי. יובלי, לנשום עמוק, להתחבא, להיות פני נטע, פצועים בחוץ, תסבירי לי את המצב. יש מתים עליי. רגע, ויש שם מחבלים עדיין? מסתובבים, אבא תשלחו ניידות. תהי מתה, יובלי, תהי מתה, תנתקי את הטלפון ממני, תהי מתה. תרקדי, השירים עושים לך טוב, כולם חברים כאן, אחים אחיות. תרקדי, תעופי בלי לחשוב, פה ושם תרגי קצת, תשמרי לך כוחות, אולי תברחי, ייקח לנו זמן, אל תדאגי, את עוד מעט כאן, ואם תשמעי צפיפות הדשא, חוטי תרוצי מהר נגד הזמן, שתיקות העדף, עמודי ענן, אל תעצרי, אני בדרך, ועם היד את בטח רוקדת לך שם. בטח רוקדת לך שם. תרקדי, אל תדאגי, זה הנוף, שכלום לא יזיז לך, גם לא אש הקרבות. תרקדי, נתראה בקרוב, כולם
בטח רוקדת לך שם. שריטות הנפש עוד יהיו לך מקלט, אל תעצרי כי את לוחמת ועם היד את בטח רוקדת לך שם. אני מתכבד להזמין את ראש המועצה, מר חיים מנדל שקד. יזכור עם ישראל את הנשמות הטהורות של בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, אנשי העבודה והשלום, קורבנות טבח השבת השחורה תשפ"ד. יזכור את הנרצחות והנרצחים בבתיהם, בקיבוצים, במושבים ובערים, בחבל עוטף עזה, שנפרצו ונכבשו בידי אויב אכזר וחסר רחמים. את האם האוחזת בשארית כוחותיה בידית דלת הברזל לגונן על משפחתה מפני המזיד שמנגד. את האב המשליך את ילדיו מחלון ביתם הבוער ומזנק אחריהם וסופג בגופו את קליעי העופרת. את הרעים הנמלטים בשדה מפני המרצחים במפלט עין. יזכור את אמיצי הלב וברי הלבב שנחלצו להגנת היישובים, את הלוחמות והלוחמים בכיתות הכוננות פקוחי העיניים שקידמו פני אויב בנשקם הדל והשליחו נפשם מנגד. את החיילות והחיילים במוצבי הגדר שלחמו בעוז, מעטים מול רבים ונפלו חלל. את אנשי כוחות החילוץ וההצלה, שירות הביטחון הכללי, המשטרה וצבא ההגנה לישראל שחשו מרחבי הארץ לעזרת אחיהם המותקפים וקראו בשדה הקטל. נזכור את קורבנות הטרור ביישובי הנגב המערבי ובפזורה הבדואית שנה אחר שנה ועד ליום הזה. את כל יושבי הספר, את האזרח והחייל, הזר, הגר והתושב שבגופם היו לנו לגבול. יזכור ישראל והתברך בזרעו ויאבל על זיו האלומים בחמדת הקבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו חללי השבת השחורה חתומים בלב ישראל לדור דור. נאמץ אל ליבנו את החיים, שורדי התופת וניצולי מעשי הזוועה, את החטופות והחטופים הכלואים במרתפי עזה ואת הנעדרים שגורלם עוד לא נודע. את הקשישה והחייל, את הילד והנערה, את בני המשפחה שנשבו יחדיו, את האם ללא עולליה ואת התינוק ללא הוריו. הנה נשואות עיניהם אלינו ואל דומי לנו, עדי ישובו לגבולם. נאמץ אל ליבנו את הילדות והילדים שגדלו בצל הר געש ונקלעו לתופת המתפרצת. את הפצועות והפצועים בגוף ובנפש, את החרדים לשלום יקיריהם החטופים והנעדרים, את היתומות והיתומים, האלמנות והאלמנים וכל לימודי השכול. את פליטי החרב, קהילות ישראל על אלפיהם, שאולצו לגלות מבתיהם, ואיש אינו יודע
מתי יוכלו לשוב. אל ישקוט ואל ינחם ואל יפוג האבן עד ישוב ישראל וגאל אדמתו השדודה וישב עליה לבטח ובשלום לדור דור. חגי צילם לבקשתנו את עדותו מעזה. אנחנו מתכבדים להקרין את עדותו של חגי. שנה חלפה מאז אותו יום. יום שנזכור אותו לעד. עבור הרבה מאזרחי המדינה, יום זה הוא מעין חוצץ לשאר החיים שנשארו. יום שעד אליו חיינו חיים מסוימים, וממנו חיים אחרים לגמרי. שנה עברה מאז 7/10. שנה עברה מאז יונתן רום נהרג במסיבת הנובה. שנה פחות 8 ימים מאז שנפל אמיתי גרנות בקרב בצפון. שנה פחות 23 ימים מאז שאריאל רייך נפל בקרב ברצועת עזה. שנה פחות 27 ימים מאז שסלמן חבקה, שזכיתי לשרת תחתיו בתעסוקה מבצעית ברצועת עזה, ואפילו לפקד על אחיו, רזי, נפל בקרב ברצועת עזה. שנה פחות 44 ימים מאז שאיתן דישון וארנון נפלו בקרב בכניסה לג'בליה. לצערי ולצערנו, רבים מטובי בנינו ובנותינו מתו ונפצעו במהלך המלחמה הנוכחית. אין לי שום דבר חכם להגיד על כך. אני רק יודע שאני צריך וחייב לציין ולזכור אותם. אני לא יודע אם כולם היו גיבורים. אני כן יודע שאין בן אדם אחד ממי שיושב פה שהקריב למען המדינה כמוהם. יכול להיות שהיו להם טעויות בדרך. יכול להיות שהם פגעו באנשים. אבל העד ייזכר שהם אלה שבזכותם אנו יושבים כאן היום לזכור אותם. היום הזה, והמשך קיום המדינה שלנו, תמיד יהיה בזכותם. ולמענם, תמיד יוקדש היום הזה. כמו שנאמר מקודם שהזמינו אותי, אני מפקד טנק במילואים גדוד 87, חטיבה 14. בתחילת המלחמה, אני מאותם אנשים שלא היה להם שיבוץ, וחיפש בנרות את המקום לשרת בו. מהר מאוד, מצאתי את עצמי מפקד נמר בכוח הסדיר של סיירת גבעתי. לפני הכניסה הראשונית, ב-26/10, היו הרבה תהיות. האם לספר להורים? ואם כן, אז מה לספר? איך נכון לסדר את התיק? אין מקום להכל, וסביר מאוד שמה שאביא איתי לא אצליח להחזיר לארץ בשלמותו. בכל זאת, מלחמה. האם המפקדים שמעליי חשבו על כל התרחישים האפשריים ברגע הכניסה? האם הם בכלל מקצועיים מספיק? מי אמר שכל אם עברייה שהפקידה את גורל בניה בידי המפקדים הראויים לכך, תקף גם לימינו? והדילמה הגדולה מכולן, האם ברגע האמת ידע להרים את הנשק, לכוון כמו שצריך, ולחסל אויב כמו שמצופה ממני? זו הדילמה המרכזית שליוותה את רובנו, אם לא כולנו, לפני הכניסה הראשונית. חלק אמרו שיצר הנקמה הוא זה שמשתלט. ברגע שאתה פוגש שטן בצורת מחבל נוח'בה שאחראי בדרך מסוימת ל7/10, אתה חייב לנקום. ומה אם יצר החיים גדול מיצר הנקמה? מה אם לא בתוכנית שלי למות מתוך שליחות הנקמה? יש לי תוכנית חיים מסודרת. מי אתם שתגיעו אליי ותרסו את זה? ולמה דווקא אני? האמת היא שאף אחד לא יודע. אבל זו המציאות. נשבענו לשרת, נשבענו להילחם, ואף אחד לא חייב אותנו אז. הזמן לסרב היה ונגמר. כיום החובה המוסרית שלנו היא לקיים את מה שנשבענו עבורו. עלינו להרים את הנשק, לפחד ולרעוד, אבל להרים את הנשק. ובמקרה שלי, נהג יתקדם. הצבא לא בנוי מאנשים שמחפשים נקמה, לפחות לא רובו. הצבא בנוי מאנשים שרוצים לחזור הביתה בשלום. כדי שיהיה בית לחזור אליו, עלינו להילחם. גם אם אנחנו לא בטוחים איך נפעל, עלינו לעשות כל מה שאפשר בצורה הכי טובה שאנחנו יודעים. וכך היה. הלחימה בסבב הראשון הייתה לא פשוטה בכלל. הרבה נפצעים, הרוגים, ביחד עם מלא הכחשה. אף אחד לא מוכן לדבר על מה הוא מרגיש ומה עובר עליו באמת.
כולנו מבינים שברגע שהסכר מתפרץ, קשה לחסום אותו בחזרה. אצלי היה רגע אחד של משבר. רגע אחד שזכור לי מאוד, בלילה שבו הכל מתפרץ. לא קרה משהו מיוחד. היינו יומיים אחרי ההתקפה על ג'באליה. בתוך ג'באליה, בשעה 2:30 לפנות בוקר, יום רביעי, ב-22 לנובמבר. שם כתבתי על חברי היקר אריאל רייך. רייך היקר, לפני כמה ימים נודע לי שנהרגת. יצאתי הביתה לאחר 2.5 שבועות של לחימה. 2.5 שבועות בהם ירו עלינו, ירינו בחזרה. כבשנו, מצאנו פירים, התחפרנו. כן, גם אני התחפרתי. ויש כאלה שגם פרסו. אני לא פרסתי. אני יודע כמה היית מתלהב מהקרבות, מהתעוזה ומהאומץ לב שאנשים פה מגלים. תמיד היית מוכן לקרב. תמיד היית הכי מקצועי עם הרבה ביטחון, טיפה יותר מדי, וכנראה הראשון שהייתי שמח להיכנס אותו למלחמה. רייך היקר, הלוואי שהיית פה לקרוא לי בכיין בגלל מה שאני חווה מאז שהלכת. קשה לי. היום רשמתי את שמות 9 ההרוגים שאני מכיר מתחילת הלחימה עד כה. אני לא יכול להתחיל להסביר לך כמה קשה לי לכתוב ולקרוא את שמך אריאל רייך. אני זוכר איך בתחילת קורס מפקדים איתך, דודי ואשתו נפטרו בתאונת דרכים. כעסתי כל כך, כאב לי. היית שם איתי עם כל המצ'ואיזם שלך. ידעת לחבק ולהגיד את המילים הנכונות. סיפרת על אמך שנפטרה שהיית בגיל צעיר. אמרת לי שמותר לבכות, אבל להרים את הראש למעלה. רייך היקר, יש לי כל כך הרבה סיפורים לספר לך. חלקם היית צוחק, חלקם היית מתבאס עליי, וחלקם היית מתגאה בי. אני כותב לך מג'באליה, מקום מסריח שלא בא לי לחזור אליו שוב בחיי. מקום מלא חורבן והרס עם רוע טהור. מקום שאני רק מחכה לרגע שיצא ממנו, ולא אחזור לעולם. אוהד זינגנפרויד וחברו הטוב יונתן רום, זיכרונו לברכה, חברי ילדות שגדלו ביישוב, וביחד צברו חוויות משותפות מסביב לעולם. אחת מהן הסתיימה במסיבת הנובה. במהלך המסיבה התפצלה דרכם, מימינה ומשמאלה. בהתפצלות הזו חרצה את גורלותיהם לשבט ולחסד. יונתן
נרצח. אנו מתכבדים להקרין את עדותו של אוהד, שההורים שלו נמצאים פה. הלכנו כולנו לנוח ולראות את הזריחה, אנחנו רואים את השמש, פעם ראשונה רואים את הרחבה באור. וזה אירוע מטורף, מחזה מדהים של מלא אנשים יפים, רוקדים ושרים בטירוף. ומעל אנחנו רואים כזה לאט לאט, כאילו, פצצים כאלה בשמיים, אנחנו שומעים, אנחנו רואים טילים למעלה. ואנחנו מבינים שיש מטח, ויש צבע אדום, ועדיין יש מוזיקה, ותוך כדי שאנחנו מדברים על זה, מפסיקה המוזיקה, וקוראים ברמקול צבע אדום. ואני זוכר בנפילה הראשונה, כולם השתתחו על הרצפה, הבינו שאוקיי, יש פה אירוע, זה לא מצחיק. הסתובבנו עם האוטו וראינו מיגונית על צד הכביש, כמו שיש בעוטף. אמרנו טוב, כאילו, נחכה במיגונית. אז חנינו ליד המיגונית ורצנו בריצה לבפנים, ובזמן שאנחנו רצים לתוך המיגונית, מסתספים שם כמות של אנשים, מתחיל הצרור הראשון שבעצם פוגע במיגונית. ושומעים צעקות ותקריות, והם צועקים בצרחות של שנאה שאי אפשר לתאר, שאתה מרגיש בקול של הצרחה שהם צועקים אללהו אכבר, שזה לא כמו תפילה של המסגדים פה באזור, זה פשוט שנאה טהורה של אני הולך לרצוח אותך, ואני אמות, אבל אני ארצח אותך בדרך. ומתוך המיגונית לשמוע את זה, הבנו שטוב, כנראה זה נגמר. צורות בכמויות על המיגונית, בחוץ עדיין, אתה כבר לא שומע את הטילים ואת הפיצוצים, זה לא מעניין, אתה שומע רק את הקולות הצרחות שלהם, של ההתפח אל יהוד. אתה רואה בסיטואציה שלך בעיניים איך רימון נכנס ואתה מנסה לזרוק, או איך נכנס המחבל הראשון ודופק לחבר את הכדור בראש, ואז חוד דופק לך, אז כאילו. אני, כשהבנתי שזה שם נגמר, פשוט שלחתי הודעת פרידה להורים שלי בוואטסאפ, התחבאתי בפינה של המיגונית, מתחת למישהו שהיה בהתקף חרדה, ואמרתי לעצמי, עצמתי עיניים. רצים החוצה מהמיגונית, אנחנו ראשונים שיצאו מהמיגונית, אחרינו יצאו עוד כמה נשארו בפנים. ניצלנו את הקרב יריות הזה, תוך כדי שאנחנו רצים לאוטו 1.5 מטר ליד החברה שאני תופס לה את היד, בחורה נופלת, פגעו בה, ופשוט הצלחנו להגיע לרכב שהיה כמה מטרים מהמיגונית, קפצנו אחד על השני ופשוט נסענו משם הכי מהר שאפשר. ואז אנחנו רואים כמויות של אנשים מתחילים לרוץ לכיווננו, לכיוון היער, לכיוון המסיבה, ואתה לא מבין, אז אתה יוצא לבדוק ואתה רואה שאנשים שרצים לכיוון היער נופלים. 100 מטר, 200 מטר ממך, אתה שומע את כל היריות ואתה מבין שגם פה יש מחבלים. ויורים שם בכל מה שזז, ואתה שומע את הכדורים, ותוך כדי הכדורים אתה נוסע בתוך האפר, בתוך השטח, אתה לא רואה כלום. וזה בעצם התחיל שם סוג של מחבואים, שבו אתה נוסע עם חלון פתוח בתוך השטח, ומקשיב. את היריות באות מהכיוון הזה, טוב, לשם. ואז אתה שומע יריות, נוסע לכיוון השני. כל מה שידעת, כל מה שחשבת, כל המציאות קיבלה אגרוף בבטן ברגע שצה"ל לא שם בשום שלב, כאילו של היום הזה לעזור. הגענו לצאלים, ושם ראינו איזה כוח משטרה, הכניסו אותנו לשם בתוך החדר אוכל, ושם היינו איזה שעתיים, שעה ומשהו, הלכנו לשם וחיכינו לראות שהמחבלים יגיעו גם אלינו, כי אנחנו עכשיו רק מבינים שכל הקיבוצים פה ליד הם בשליטת מחבלים. וכל הזמן הזה שאתה בצאלים זה רק אנשים שבוכים על חברים שנרצחו להם מול העיניים. וכולם בהתקף חרדה, ואף אחד לא מוכן שיתקרבו אליו, וסצנות מזעזעות, ואנשים שמנחמים אותנו בקיבוץ, באים לעזור לנו, להביא לנו אוכל ושתייה, אתה שומע אותם בשיחות טלפון עם חברים והחברות שלהם, ששומעים שחטפו להם את המשפחה, כי החברים שלהם פה בקיבוץ ליד. אני אישית, החוויה שלי הייתה לנסות לשרוד, כאילו, אני עדיין בראש שלי בוחר לי 3-4 מקומות אסטרטגיים, לפי איפה שאני נמצא כשהחדירה תגיע, איפה הכי נכון יהיה להיות, איפה הכי נכון יהיה לרוץ, או להתחבא במידה ואפשר. במשך כמה שעות. עד שהודיעו לנו שהם פינו את הציר, ואפשר לנסוע דרך איזה כביש עוקף באר שבע, ושחררו אותנו במכוניות. ואז הגענו, כולם ביחד התאספנו, כל מי ששרד באיזה בית בתל אביב של חבר. אני בהלם טוטלי. אני מבקש מהחבר שהיה איתי שהציל לי את החיים, שיספר להם שיונתן נהרג, כי אני לא מסוגל. ואני נכנס למקלחת ומתקשר לאבא שלי, ופעם ראשונה בחיים שלי שומע אותו מתפרק. כי הוא אבא שלי, יונתן היה פה כמו בן בית.
פשוט לא נתפס, וזה לקח עוד כמה ימים שחברה שלנו לא עונה לנו, ולאט לאט הבנו שהם גם נרצחו. לנו 3 חברות שאיתנו, שהם כבר לא איתנו. 7 משואות יודלקו היום לציון 7 פנים של אסון ה7 באוקטובר, והמלחמה שפרצה בעקבותיו. אני מתכבד להזמין את מוניקה, האמא של אוהד, להדליק משואה ראשונה בשם נרצחי ה7 באוקטובר. משואה זו מוקדשת לזכרו של יונתן בום, זיכרונו לברכה, חברו האהוב של אוהד בני, ולזכרם של כל הנרצחים ב7 באוקטובר, באתרים השונים, במסיבת הנובה, במסיבת הפסיידק, בנירים, ביישובי הנגב המערבי, ערים, מושבים וקיבוצים, בבסיסים הצבאיים ובמוסבים. אזרחיות ואזרחים תמימים שעברו תוך דקות ספורות משמחה גדולה, מוזיקה וריקוד, ומשלוות החג ביקיצה משנת הלילה לגיהנום עלי אדמות. אני מתכבד להזמין את איתמר קנצוקר, מפקד כיתת הכוננות, להדליק משואה שנייה בשם כוחות הביטחון ביישוב, יחידת הצ'יפים, יחידת הסער, שומרים על הבית ומתנדבי החמ"ל. משואה זו מוקדשת לכוחות הביטחון המקומיים של היישוב, אשר במהלך השנה הגבירו פעולתם באופן ניכר, והשתתפו בתרגולים רבים המדמים תקיפת היישוב, במטרה לספק מענה מהיר ויעיל לכל אירוע ביטחוני פוטנציאלי. אנשי ונשות החמ"ל מאיישים את עמדות התצפית מסביב לשעון, צופים על הגדרות היישוב ומאפשרים לכולנו להמשיך בשגרת יומנו. אנו מביעים את הערכתנו ותודתנו לכולם. רון חזן, שוטר קהילת הר אדר, יוזמן להדליק משואה שלישית בשם משטרת ישראל, משמר הגבול ושירותי הביטחון הכללי. יש לנו דיווחים על מחבלים בתוך תחנת שדרות. אין בי מחר מחבלים שבדרך למקום. רחוב ותורג 23 שיורים עליהם בתוך הכיסים. חוזרת בתוך שדרות מחבלים. נכון, יש לו סיוע. פה ירים אקטיבי, יש לו. נכון, יש לי סיוע. משואה זו מוקדשת לזכרם ולכבודם של השוטרים, אנשי מג"ב והשב"כ, אשר עמדו ועדיין עומדים בחזית ההגנה על אזרחי ישראל במלחמת חרבות ברזל. אנשי כוחות הביטחון הפגינו אומץ לב יוצא דופן בעת המתקפה. הם היו הראשונים להגיב, להציל חיים ולהגן על אזרחים, לעתים תוך סיכון עצמי ניכר. רבים מהם נפלו בעת מילוי תפקידם, תוך שהם מגינים על חיים ורכוש. גבורתם ומסירותם ראויים להערכה עמוקה. בפועלם המתמשך לאיסוף מודיעין ממחבלים מתים וחיים, הצילו ומצילים חיים. אנו מוקירים את פועלם של אלה ששרדו וממשיכים במשימתם החיונית ומרכינים ראש לזכר הנופלים. ונשאר לי להציל רק את עצמי.
שוב מגיע עצב, שוב הגש, אלעד ששון ז"ל, בן זוגה של עמית שוסטק, תושבת היישוב, שירת ביחידת הקומנדו אגוז. אלעד נפל ב7 לאוקטובר בקרב לשחרור מוצב כיסופים. בקרב הזה, ביחד עם 13 חיילים מהצוות שלו, הם הצליחו להציל 51 נפשות. אלעד היה מוכשר וצנוע. הוא אהב לקרוא, להתעמל, לנגן בגיטרה חשמלית, לבשל אוכל גורמה, לארח את חבריו, ובעיקר הוא אהב את הרעות. יהי זכרו ברוך. אני מתכבד להזמין את הזמרת אופיר זטלאוי, תושבת היישוב, לביצוע שיר עד אחרי הנצח, בליווי איתן לישנסקי. שזוכר את החור, גלים מגלים את הרוח, כמו שהלב יגלה מחור. הלילה מאיר את הבוקר, שמאיר אותי ממיטתי, ואיך כבר אוכל עוד לברוח מזיכרונך אל שפיותי. עד אחרי הנצח, עד לפני הכל, ניפגש, תראה בסוף, זמן הוא ים אך לא החוף. עד קצוות הרוח, עד יכבה האור, ניפגש, תראה בסוף, זמן הוא ים אך לא החוף, תראה בסוף. שוב נפל בשמיים, ומישהו ביקש משנה. השמש טובעת במים, כמו שאני טובעת בך. לא תדע איך שמחתי בלילה, כשבאת אליי בחלום. באור שהנועם פניך ראיתי שטוב שמצאת מקום. עד אחרי הנצח, עד לפני הכל, ניפגש, תראה בסוף, זמן הוא ים אך לא החוף. עד קצוות הרוח, עד יכבה האור, ניפגש, תראה בסוף, זמן הוא ים אך לא החוף, תראה בסוף. תושב היישוב, חבר מועצה וסגן מפקד יחידת לוחמי האש, הוזמן להדליק משואה רביעית בשם כוחות ההצלה מד"א, איחוד ההצלה, לוחמי האש וזק"א. משואה זו מוקדשת לכבודם של אנשי כוחות ההצלה, מד"א, איחוד הצלה, לוחמי האש וזק"א. ב7 באוקטובר ובימי מלחמת חרבות ברזל, כוחות ההצלה שלנו נתנו מעטפת חיונית להצלה למול פני הסכנה. אנשי מד"א ומתנדבי איחוד הצלה טיפלו בפצועים תחת אש ודאגו לפינוים לבתי החולים.
לוחמי האש לחמו ועדיין לוחמים בשריפות וחילוץ לכודים. אנשי זק"א טיפלו בנספים בכבוד ובמסירות. גם כשהלחימה התרחבה, הם המשיכו בעורף ובחזית, בערים מופגזות וביישובים פגועים. אנו מודים להם על האומץ, על המסירות, על הנכונות לעזור בכל מצב. הם מראים לנו את הטוב שבנו כחברה, את הכוח של עזרה הדדית. אני מתכבד להזמין את דוקטור דוד קרנת, וטרינר היישוב, שנמצא במילואים מפרוץ המלחמה ועד היום. הוא ידליק את המשואה החמישית בין שם אנשי ונשות המילואים, החיילים והחיילות בסדיר. משואה זו מוקדשת לכבוד גבורתם, מסירותם ונחישותם של חיילי סדיר ומילואים. אלו אשר נקראו ברגע אחד להגן בגופם על הדרום והצפון. הם עזבו משפחות, עבודה ולימודים והתייצבו בחזית ללא היסוס. נזכור את אלה שנפלו בקרב, נוקיר את הפצועים המתמודדים עם פציעותיהם ונחבק את המשפחות שנושאות את המחיר הכבד. אנו מצדיעים לכל אחד ואחת מהם על מסירותם, על אומץ ליבם ועל נכונותם להקרבה אישית למען ביטחוננו. נייחל לעתיד של שלום וביטחון, לראות את כל חיילינו שבים הביתה בשלום ולחיק משפחותיהם. רועי וליה ישירו את השיר שושנים עצובות. שם בהרים שליד הכפר שלנו, שם גן של שושנים. מחר אצא לי השכם בבוקר עם ציוץ הציפורים. אבי לאהובי משם פרח משדה האדמות, אדע אני שלו והוא שלי לעולמי. ירדתי מעל הכפר שלנו בסד השושן, אך אהובי לא בבית שקט בין החדרים. שם בנהר שליד הכפר שלנו, אהובי בלילה לא חזר, מצא לו אהובה אחרת וליבי נשבר. שם בהרים שמעל הכפר שלנו, יש שם גן של שושנים. מחר אצא לי השכם בבוקר עם ציוץ הציפורים. אבי לאהובי משם פרח משדה האדומים, אדע אני שלו והוא שלי לעולמי. ירדתי מהר הכפר שלנו בלי שיער לשושנים, אך אהובי לא בבית שקט בין החדרים. שם בנהר שליד הכפר שלנו, אהובי בלילה לא חזר, מצא לו אהובה אחרת וליבי נשבר. לא, אלוהים תעשה שיבוא, מחכה ביום ובלילה לא, אין לי כוח שעוד יום יבוא. אין לי כוח
עצובות והוא לא פה. אני מתכבד להזמין את שרון קנצוקר הכהן, תושבת היישוב, שבעלה גיל הכהן גויס למילואים לתקופה ארוכה מתחילת המלחמה, והיא תדליק את המשואה השישית בשם נשות המילואים שנלחמות בבית ובחזית. משואה זו מוקדשת לנשים הפועלות בעורף במהלך מלחמת חרבות ברזל, הממלאות תפקיד חיוני בניהול הבית והמשפחה בהיעדר בני הזוג, ומאפשרות ללוחמים להתמקד במשימותיהם ביודעם כי המשפחה בידיים חזקות ואחראיות. אתן מקור לעוצמה. תרומתכן לחוסן הקהילתי והלאומי מכרעת. אנו מוכירים את המאמצים והאתגרים היומיומיים שאתן מתמודדות עמם. תודה על עמידתכן האיתנה בתקופה מורכבת זו. להזמין את בר שטיינר, תושבת היישוב וחברת מועצה, להדליק משואה שביעית בתפילה לשובם של כל החטופים וכל החטופות הביתה. משואה זו מוקדשת לכבודם ולמענם של אחינו ואחיותינו השבויים בעזה מאז אותה שבת שחורה. ביום ההוא שהפך את עולמנו על פיו, נקראו ממשפחותיהם באכזריות שאין לה שיעור תינוקות רכים, ילדים תמימים, נשים וגברים. כל אחד מהם הוא עולם ומלואו. סיפור חיים שלם שנגדע באיבו. הם נלקחו מבתיהם, ממשפחותיהם, מחייהם אל תוך האפלה. שמותיהם ותמונותיהם בליבנו, גם אם הם זרים גמורים עבורנו. אלו שחזרו משם מנסים לשקם את נפשם וחייהם, ומסע השיקום שלהם לא יסתיים עד שישובו כולם. גם משפחות החטופים לא יכולות להמשיך בחייהן עד שישובו כולם. יקיריהן באפלת מנהרות, בעינויי גוף ונפש, והן באפלת הדאגה ובעינויי המחשבות הקשות. משואה זו שאנו מדליקים היום היא סמל לתקווה ומחויבות וסימן לכך שלא מוותרים עליהם. נמשיך לפעול למענם, נמשיך לקרוא בשמותיהם, לספר את סיפוריהם ולדרוש את שחרורם על כל במה אפשרית, בכל הזדמנות ובכל כוחנו.
העצוב הזה החלטנו בכל זאת לומר משהו אופטימי. נזכור כי עוד אתגרים רבים לפנינו, אך גם הזדמנויות רבות. כולנו נושאים בליבנו את התקווה לבנות עתיד טוב יותר, מאוחד, משגשג, ולראות את כל החטופים שבים הביתה. בכוחנו, בכוחה של האמונה, בכוחה של הציונות, כאין ציונות, נמשיך לבנות את הארץ, את בתינו, עתידנו, נביט קדימה באמונה ובנחישות שהתקומה בידינו. אני רוצה להזכיר שבתום הטקס נקרין כאן את טקס מטה משפחות החטופים. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד.